אני עומרי אריאב, בן 30, במקור מהצפון. הקדימו את הבחירות ל-17 למרץ, יש לי יום הולדת ב-18 למרץ, ואמרתי לעצמי שאם אני אחגוג 31 ולא עשיתי שום דבר כדי להחליף את ביבי, אני לא אסלח לעצמי. ב-15 בשבילי זה תנועה שבעצם מייצגת את התסכול הזה, שיש אצל הרבה הרבה אזרחים שהרגישו שבשנים האחרונות פשוט דברים לא עובדים. המצב הביטחוני פה בקנטים, צוק איתן וכל המבצעים שהיו לפני זה, מר ביטחון עם כל הכבוד זה לא ביטחון. תמיד הם מתגאים בזה שימצאו הרבה מקומות עבודה, אבל השכר של אותם אנשים שעובדים ועובדים קשה הוא פשוט לא מספיק כדי להתקיים פה, וגם מחוץ לתל אביב. אם הייתי ימני, הייתי מתבאס שביבי ראש ממשלה. כאילו זה כבר לא ימין, זה ביביזם כזה, זה רק לשלוט, רק לשרוד. הוא לא קיסר, הוא לא מלך, זו דמוקרטיה. כל גוף שנמצא עם כוח יעשה הכל כדי לשמור על הכוח. הם בלחץ מזה, אני גם יכול להבין. אבל הם בשנים האחרונות פשוט לא עשו שום דבר שתרם משמעותית לישראל. צריך להביא כמה שיותר אזרחים לקלפי כדי להחליף את השלטון. לדבר עם ההורים, לוודא שהם הולכים להצביע. לי שתי אחיות שגרות מחול, שתיהם גררתי, אני גורר לארץ שעברו להצביע. אני לא להתבאס שהקלפי רחוקה ביום הבחירות, ללכת להצביע בכל זאת. כל דבר אפשר להפוך עם אמונה, ואני באמת מאמין שאני את היום הולדת שלי ב-18 למרץ, אחגוג עם ראש ממשלה אחר.